שלום, שמי פאולה, אני מורה להיסטוריה, ואנחנו נלמד היום, אני מלמדת בחטיבת השחר עמוד השרון, ואנחנו נלמד היום שיעור ביחד על צמיחת הערים בימי הביניים. אז בואו נצא לדרך. אבל לפני שנתחיל ללמוד, בואו תסתכלו שנייה על השקופית הזאת. תראו מה יש לנו פה, אוקיי? תזכרו אותה, כי השאלה שלי, מה הקשר בין מה שאנחנו רואים בשקופית הזאת לכל מה שאנחנו הולכים ללמוד היום? אז בסוף השיעור נחזור לשקופית, תזכרו. מה נלמד היום? היום נלמד על תהליך הצמיחה של הערים בימי הביניים, על איך נראית העיר, המבנה של העיר, חיי יום-יום בעיר, מי האוכלוסייה שגרה שם, ומה התרבות ומה הכלכלה שהתפתחו בתוך הערים בימי הביניים. אלה נושאים שלנו. והנה דוגמה של עיר בימי הביניים, זאת העיר קרקסון בצרפת. תסתכלו עליה. האם נראית לכם עיר? ככה נראית עיר בימינו? לא, נכון. יש פה כל מיני דברים שונים במראה העיר של ימי הביניים ממה שאנחנו מכירים. בדבר הראשון שאנחנו רואים זה נראה לנו מבצע, עתירה, אבל זו עיר. זו העיר קרקזון שאנחנו נחזור אליה עוד כמה פעמים. אז איפה קמו ערים בימי הביניים? זה הזמן שנסתכל על המפה ונזהה דברים. קודם כל, מה האזור שיש לנו במפה? בואו ננסה לזהות. אני אקח את העכבר, אם זה יעבוד לי. כן, הנה. בואו תסתכלו, אנחנו מדברים על האזור הזה, שזה אירופה, נכון? אנחנו מדברים על אירופה, ובתוך אירופה, אנחנו מדברים על אזור מאוד מרכזי, איפה שנמצאים הערים. איך אני יודעת שיש ערים דווקא באזור הזה? יש לי פה שאלה, עטרו במפה. תערי מסחר בערי ירידים. איך אני מאתרת אותם? עכשיו בואו נשחק עם זה. הנה כתוב לי פה, ערי מסחר בערי ירידים. אני מסתכלת על העיגולים האלה, ואני רואה אותם פה, כל העיגולים. אלה הערים המרכזיות בימי הביניים. בערים האלה נמצאים, אתם רואים, באזור מקווקו. מה אומר הקווקו? אזור מסחר עיקרי. הקפקוף הזה אומר לנו שזה אזור של מסחר, ואנחנו כבר מבינים שיש קשר בין מיקום של ערים לבין מסחר. אנחנו לא יודעים מה הקשר, אנחנו לא יודעים אם יש מסחר בגלל שיש ערים, או שיש ערים בגלל מסחר. אבל יש קשר ברור בין שני הדברים האלה, אנחנו כבר רואים. ועוד שאלה בקשר למפה, מה זה החצים האלה? מה זה החצים שאנחנו רואים שיוצאים מהיבשה אל הים? כל החצים האלה, עוד פעם אנחנו בודקים פה, ואנחנו רואים שזה דרך של העברת סחורות. וזה אומר שסחורות הגיעו למסחר, הגיעו מרחוק ונשלחו מרחוק כל מיני סחורות. אז אנחנו עוסקים בעיר בימי הביניים, רוב הערים היו באזור של מרכז אירופה, בציר של מסחר. ואיפה צמחו הערים האלה? איפה התחילו לקום הערים? היו בעיקר ארבע אזורים מרכזיים איפה שקמו הערים. אחד, זה בסמוך לדרכים ראשיות. איפה שיש דרך ראשית, יש נגישות, אפשר להגיע בקלות לאזור המסחר, ולכן מקימים עיר. כי זה מקום טוב שכולם יכולים להגיע ולצאת ממנו. מקום נוסף היה איפה שהיו ערים רומיות, ערים רומיות עתיקות. אתם זוכרים שהגיעו, פלשו השבטים לאירופה, הרסו והחריבו את האימפריה הרומית. אבל נשארו שרידים של הערים האלה. והערים האלה היו ממוקמות במקומות טובים, ליד דרכים, במקומות טובים. אז מנצלים את השרידים האלה וממשיכים לבנות שם ערים. אופציה נוספת היה בסמוך לנהרות או למקורות מים. למה? נכון, אתם יודעים, צודקים. תמיד צריך מים. מים זה בסיס החיים. ללא מים אי אפשר יהיה לחיות. לכן ערים זקוקות למקור מים. בנהר זה לא רק מקום של מים לשתייה ולחקלאות, זה גם מקום לנגישות. אפשר לעבור דרך הנהר ממקום למקום, כמו הכבישים. ולכן חלק מהערים קמו בסמוך לנהרות. והדבר האחרון, בקרבת מבצרים. אנחנו בימי הביניים. זוכרים איך גרים רוב האנשים? באחוזות הפאודליות, נכון, עם הטירה והכפרים. אז לפעמים הכפרים האלה שהיו מסביב לטירה, הם גדלו וגדלו והתאחדו ביניהם.
והם הפכו יחד עם המבצר והטירה וכל השטח, הפכו לעיר. אלה ארבע הדרכים בהם צמחו הערים בימי הביניים. דרכים, בסמוך לדרכים, בסמוך לנערות, איפה שהיו ערים רומיות, ובקרבת מבצרים, איפה שכבר הייתה אוכלוסייה. ואם כבר הבנו, בואו נסתכל על עיר אחת. העיר שלנו היא לונדון, והמפה הזאת מלונדון היא מ-1572. בואו נסתכל שנייה על המפה. בלונדון שוכנת ליד נהר. אתם מזהים את הנהר? הנה, פה אנחנו רואים את הנהר. איך זיהינו אותו? זיהינו אותו כי הוא לא בנוי, אנחנו רואים שזה לא שטח בנוי, אבל גם בגלל האוניות האלה פה. אתם רואים את האוניות? יש הרבה אוניות קטנות. מפות עתיקות כמו המפה הזאת, הן מפות שצוירו אחרת. הוסיפו ציורים אחרים במפות עתיקות, לא רק סרטטו את השטח. ואנחנו רואים פה אוניות, ואנחנו רואים פה אנשים, ואנחנו רואים פה סמל של אולי בית המלוכה, אולי מי שצייר את זה, אנחנו לא יודעים. המון דברים שאנחנו לא רגילים להסתכל במפות. אז הנה לונדון, באיזה גדה של הנהר היא הוקמה? נכון, בגדה הצפונית. ואנחנו רואים שהעיר התפתחה פה מסביב לנהר, והתחילה להתפתח גם בגדה הדרומית. יש פה גשר שמחבר. זאת לונדון, כפי שאנחנו מכירים מימי הביניים. אז ראינו את קרקסון קודם, את התמונה שלה, ועכשיו מפה של עיר, של לונדון. איך חיו אנשים בעיר? מה היו התנאי החיים שלהם? אז דבר ראשון שאנחנו רואים, שהערים האלה היו מוקפות חומה. הנה שוב חזרנו לקרקסון. ועל מה מעיד הצורך בחומה? מה זה אומר? אם בונים עיר עם חומה, מה זה אומר? נכון, זה אומר שהם זקוקים לביטחון. ולכן מגנים עליהם עם חומה מסביב. בלילה סוגרים את שערי העיר, אף אחד לא נכנס ואף אחד לא יוצא. הם מוגנים. ממה הם מוגנים? הם מוגנים משודדים שיכולים להגיע מבחוץ. הם מוגנים מבעלי חיים. הערים האלה נמצאים בשטח שהוא לא בנוי, שטח לגמרי מאויר. יש יער, ביער יש בעלי חיים, בעלי החיים האלה, אף אחד לא רוצה שיכנסו אליו הביתה, נכון? ולכן הם בונים חומה, להגן על עצמם מבעלי חיים, משודדים, מזרים בכלל. אז הדבר הראשון שאפיין את העיר בימי הביניים, זה שהיא מוקפת חומה, ושיש שעות שאפשר לצאת ולהיכנס, בלילה אין יוצא ואין נכנס. איחרת? נשארת בחוץ. דבר נוסף שאפיין את העיר בימי הביניים, זה שהסמטאות היו מאוד מאוד צרות. בואו תסתכלו על התמונות האלה. אתם רואים כמה שקרובים שני הבניינים האלה, גם פה, באור יום, כמה שהם קרובים. אם אני נמצאת בחלון הזה, אני יכולה לדעת כל מה שקורה בבית ממול, בחלון הזה. אין פה פרטיות, לא קיים. עכשיו, לא רק שאין פה פרטיות, זה אומר שאנשים הם מאוד קרובים אחד אל השני. זה אומר שאין שקט, שומעים כל הזמן את הרעשים. זה אומר שהמעברים הם מאוד מאוד קשים ממקום למקום, כי פה לא עוברת עגלה מאוד גדולה, רק עגלה קטנה עוברת. אוקיי? אז אנחנו רואים שאנשים חיו בעיר מוקפת קומה, בתוך סמטאות צרות, והסמטאות הצרות האלה יוצרות עוד מצב. הן יוצרות צפיפות דיור. עוד פעם אנחנו רואים כמה שהם קרובים אחד לשני, אוקיי? פה אמנם יש אנחנו רואים איזה בית יפה, אבל יש פה צפיפות. ולמה זה יגרום? למה הצפיפות הזאת יכולה לגרום בקרב האנשים? נכון, הצפיפות הזאת גורמת בין היתר להתפשטות של מחלות. כשאנשים נמצאים מאוד קרובים אחד לשני, ויש איזו מחלה שמתפשטת, היא מתפשטת נורא בקלות. הצפיפות הזאת יצרה מצב של סכנה תברואתית בתוך חלק מהערים האלה. כי הם היו אחד בתוך השני, הם חיו אחד בתוך השני. אז היה הדבר נפלא, שזה הקהילתיות והחיים ביחד, אבל היו גם דברים קשים. והצפיפות הזאת יוצרת עוד משהו. העיר הזאת, העיר של ימי הביניים, היא מאוד אפלולית. ברוב שעות היום, כמעט ולא היה אור יום. למה? בגלל הסמטאות הן מאוד צרות, וברגע שאין מקום, הסמטאות צרות, אור השמש לא מגיע עד למטה. אתם רואים פה כמה שהאזור הזה מוצל.
כי אור השמש לא מגיע, לא ראו שמיים. עכשיו, אם יש אפלולית, אז הם רוצים להעיר, הם פותחים חלונות, אבל קר באירופה, אז החלונות לא יכולים להיות פתוחים. בתקופה הזאת אין זכוכית ואין תריס שמורידים. איך הם סותמים קצת את החלונות? לא, בטח לא תעלו על זה. הם משתמשים בדבר מאוד פשוט, באורות של בעלי חיים, בעיקר של חזירים. אור של חזיר, הוא אותם נהדר את החלון כזה שלא ייכנס קור. ואז זה אומר שגם הוא חוסם את האור לתוך הבתים. העיר התנהלה באיזושהי אפלולית כל הזמן. ואם יש אפלולית באפל, צריך לדליק אור. אין פנס. אנחנו בימי הביניים, אין חשמל. איך מדליקים אור? באש. אם מדליקים אש, גם כדי לבשל וגם כדי להעיר, יש סכנה לשריפות. והסמטרות הן צרות, ויש צפיפות. אז אם יש שריפה במקום אחד, יכולה להתפשט מאוד בקלות, וזאת עוד אחד מסכנות שהיו בימי הביניים. הרבה ערים עלו באש, בגלל שמישהו שכח את הגחלים אחרי הארוחה. הלך לישון מוקדם. אז אנחנו ראינו שהעיר מוקפת חומה, ראינו שהסמטרות צרות, ראינו שחיים בצפיפות, ראינו שיש אפלולית כל היום, איזה משהו מאוד קודר, ולפעמים רואים את זה בסרטים. ובנוסף לכל זה, תנאי ההיגיינה במקום היו די ירודים. המצב היה די ירוד. בתנאי היגיינה ירודים, זה אומר שהיו לנו ערימות של זבל בתוך הערים, בתוך הסמטאות האלה, הצרות, היו גם ערימות של זבל. כי לא הייתה מערכת ביוב, והשפעה נערמה בסמטאות. אבל בנוסף לזה, וזה כמובן בעיה תברואתית, זה התפשטות של מחלות והצפיפות, כל מתחבר לנו. אבל לא רק זה, איך עשו את הצרכים באותם ימים? לא היה להם שירותים, לא היה אסלה, לא היה נגרה שמורידים את המים, אלא שהם עשו את הצרכים שלהם בחוץ. ואנחנו נראה עכשיו כמה ציורים, די משעשעים, קצת מביכים, שנמצאו באיזשהו כתב יד מימי הביניים, שמצייר ומלמד אותנו איך עשו את הצרכים באותה תקופה. אז הנה הציורים שלנו, ואנחנו רואים שיש לנו פה אנשים שעושים את צרכיהם בחוץ. הם פשוט, זה המקום איפה שהם עושים את זה. ולכן עוד פעם תנאי ההיגיינה היו עוד יותר ירודים. וזה המצב שאנחנו פוגשים פה בעיר בימי הביניים. אבל בנוסף לכל הדברים האלה שהזכרנו, יש לנו עוד משהו שאנחנו פה רואים. אנחנו רואים פה ציור של העיר ברוש בימי הביניים. אז מה אתם רואים בציור הזה? זה דומה למה שדיברנו עד עכשיו? יש לנו משהו אחר. אין לנו את האפלולית הזאת ואין לנו את הסמטאות הצרות. יש לנו פה משהו אחר, יש לנו פה שטח מאוד מאוד רחב. בכמה מניינים בולטים? מה עם הבניינים הבולטים? אתם יכולים לזהות? הנה, בבניין הזה אנחנו יכולים לזהות על פי מה שאני מסמנת עכשיו, שאנחנו רואים שזו כנסייה. הכנסייה היא מבנה מאוד בולט. ממול יש בניין אחר. לבניין הזה קוראים בית העירייה. כי מה שקרה בימי הביניים, שאנשים בעיר כבר לא חיו כמו באחוזות עם האדון, היה מישהו שהיה מעין אדון העיר, ככה קראו לו, אדון העיר, אבל הם חיו בעירייה, בעיר, עם חוקים של העיר. ואז קם בניין העירייה. במקום מרכזי בתוך העיר, הקימו את הכנסייה, מבנה גדול מאוד, והקימו גם את מבנה העירייה, ובאמצע הייתה רחבה מאוד גדולה, בפרוסה ככה לפני כולם, שונה מכל מה שראינו. מה לדעתכם יכול לקרות שם? מהם הדברים שהתרחשו בתוך הרחבה הזאת? אנחנו נראה אותם בהמשך. אז בואו עכשיו נסתכל רגע ונראה את העיר קרקזון שהזכרנו קודם. נסתכל וננסה לזהות בה את כל המאפיינים שהזכרנו קודם. לא הכל יופיע, חלק מזה יופיע. אני רק מציינת קודם, הסרטון שאנחנו רואים עכשיו זה כמובן סרטון בימינו, שנעשה לצורכי תיירות, כדי שאנשים יבואו לבקר בעיר הזאת, אבל העיר הזאת נשמרה
בגלל שהיא חלק מאונסקו, בגלל שנקבע לא רוצה למילה עכשיו, אבל זה אזור שנשמר כפי שהיה בימי הביניים, שמרו את העיר בדיוק כמו שהיא הייתה, כמובן עם כל מיני דברים מודרניים, כי אנשים מגיעים לשם ויש בתי מלון ויש חנויות. אז בואו נסתכל וננסה לזהות מה אנחנו רואים פה בעיר מימי הביניים. אוקיי, בואו נסתכל שנייה על כמה דברים שראינו פה. ראינו שהעיר מוקפת חומה, כמו שהזכרנו, אוקיי? עיר מוגנת היטב ומוקפת חומה. ראינו גם שהעיר מוקפת אזור חקלאי, אלה גפנים. ועוד לא דיברנו על זה, אבל נראה בהמשך, החקלאות עדיין היה דבר בסיסי בעיר. היא מוקפת חומה, היא מבודדת מהאזור ומוקפת אזורים, אזורים חקלאיים. ומצאנו גם את הסמטאות הצרות. אמנם עכשיו אנחנו רואים משהו, אני לא רוצה שזה... אמנם עכשיו זה משהו מודרני עם החנויות, אבל מצאנו את הסמטאות הצרות האלה שדיברנו עליהן. ודבר אחרון, העיר נמצאת ליד נהר. אלה סירות מודרניות, אבל העיר נמצאת ליד נהר שאפשר היה להגיע בקלות. אז הנה חלק גדול מהמאפיינים שהזכרנו, הם מופיעים גם בסרטון שעושה פרסומת כדי שנבוא לטייל שם. אנחנו עכשיו נצא להפסקה קצרה של 10 דקות, אנחנו ניפגש שוב לאחר 10 דקות, תנוחו, תאכלו משהו, ואנחנו נמשיך את השיעור אחרי ההפסקה.
שלום, חזרנו אחרי הפסקה, מקווה שנחתם קצת, שתיתם, אכלתם, ובואו נחזור לנושא שלנו. דיברנו על העיר בימי הביניים, באחד התמונות האחרונות שראינו, זה היה של העיר בורג' עם איזשהו שטח שונה מכל מה שדיברנו. הנה עוד עיר, אנחנו רואים עוד עיר פראג בימי הביניים, זאת אומרת, התמונה היא עכשווית, אבל עיר של ימי הביניים, ואנחנו גם פה רואים אותו דבר. רואים פה איזו רחבה מאוד גדולה, רואים פה את הכנסייה, אתם מזהים את הכנסייה על פי הצלב, את בניין העירייה אנחנו לא רואים כמו בצד השני, בצד שממנו צילמו, ברחבה גדולה ויש פה כל מיני דוכנים, אנחנו יודעים, מסעדות, דוכנים, פסל. למה שימש מקום כזה בעיר בימי הביניים? אלה ערים שנבנו בימי הביניים, הכל היה סמטאות צרות. למה היה צריך את זה? היה צריך את זה למשהו מאוד חשוב, ליום השוק. יום השוק היה יום אחד בשבוע, שהתכנסו בעיר האנשים הסוחרים, ובאו למכור את מרכולתם ולקנות את מה שצריך. הנה ציור מימי הביניים, ואנחנו רואים את השוק, אנחנו רואים את הדוכנים, מוכרים מהכל, מוכרים פה בדים, ומוכרים פה סלסלאות, ומוכרים פה בעלי חיים. יש לה פה גם תרנגולות. יש לנו פה באמת מכירה של כל הדברים. הציור אגב הוא טיפה מוזר, והאנשים הם יותר גדולים מהבתים, ככה ציירו בימי הביניים. אם נשים לב, כל הציורים בימי הביניים הם חסרי פרופורציה. אז הם הגיעו לשוק, ליום שוק, כדי לקנות ולמכור את מרכולתם, את כל מה שיצרו בסביבה הכפרית. בזה מדובר על פירות, על ירקות, אבל גם בעלי חיים. הנה דייג שבא ומוכר את מרכולתו, הוא יצא לדוג, כמו שראינו בציור הראשון שיש את הכבשים ואת התרנגולים, אז גם דייגים, השוק היה מקום די מסריח, כן? תחשבו שכל הדברים האלה נמכרו. אבל לא רק באו למכור דברים שיצרו כמו תוצרי חקלאות, גם הגיעו בעלי מלאכה שהם שם ביצעו את המלאכה וניסו למכור או לעזור, או לתת שירות לאנשים. הנה הסטאט שלנו, והנה חפצים שנמכרו בשווקים בימי הביניים, באו כי היו צריכים רתח שיסדר את השריון של האביר, אוקיי? הם הגיעו ליום השוק, לשוק, לרתח שיעזור להם. בעצם השוק היה מקום מאוד פעיל, והתרחשה שם פעילות מדהימה של מסחר, וגם של הסכמים כאלה ואחרים. אפשר היה להיפגש ולקבוע ששבוע הבא אני אביא לך משהו ואתה תביא לי משהו אחר. מה שאנחנו רואים עכשיו, ועוד פעם גם נשמע, רואים ציור של השוק בימי הביניים, יום שוק. תנסו לזהות כמה שיותר פעילויות שמתרחשות פה, גם על פי מה שאתם רואים, ועוד רגע, גם על פי מה שאנחנו נשמע ביחד. אז בואו נשמע ונראה. אני אנסה לזהות כמה שיותר דברים פה בתמונה. אז אנחנו רואים פה כל מיני אנשים. אנחנו רואים שמוכרים ויש פה איזה רתח שמסתובב באזור. אנחנו רואים פה מישהו חלפן כספים כנראה. אנחנו רואים פה מישהו שמוכר את מרכולתו, לא יודעת אם זה מאפייה. כאן האיש הזה מביא כנראה גבינות, והוא מביא כמות גדולה. לעומת הבחור הזה שאנחנו רואים פה שהוא מוכר משהו בקנה מידה יותר מצומצם, זאת אומרת מחירה אחרת. אנחנו רואים פה שני אנשים מכובדים, על פי מה אני אומרת שהם מכובדים? נכון, על פי הבגדים. אנחנו רואים פה אנשים מכובדים שבאים ועושים איזושהי עסקה לאורות או בעלי חיים. תסתכלו פה על כל הדוכנים שיש. תראו את הסוסים שאולי אתם כבר שומעים, העגלות עם הסוסים שמגיעים, עם סחורות. הנה, מה יש פה לדעתכם בתוך החביות האלה? כנראה יין או שיקר אחר. יש לנו פה איזושהי עסקה אולי שמסגרת בין שני אנשים, אחד עם המגבד ואחד אחר. בקיצור, יש לנו מלא פעילות, אנחנו שומעים גם את הרעשים. השוק הספציפי הזה, כמו שאתם רואים, הוא נמצא מחוץ לעיר. כאן אנחנו רואים את חומת העיר והגשר,
את הנהר, שמרנו שערים ליד נהר, את הגשר, והשוק מתנהל פה מחוץ לעיר, כנראה במקרה הזה בגלל משהו מיוחד, או שבאופן קבוע היה מתנהל שם, אנחנו לא יודעים מה בדיוק היה מתנהל. אז הנה, יום השוק, אתם רואים כמה שוק, יום רועש. ואחרי שהיינו בשוק, והשוק התנהל פעם בשבוע, היה עוד משהו בעניין של מסחר. התנהל יריד שנתי. פעם בשנה ובמשך שישה שבועות, זאת אומרת חודש וחצי, התקיים יריד שנתי, וביריד הזה התנהלה פעילות מסחרית מאוד מאוד מגוונת. עכשיו, אם זה במשך שישה שבועות ופעם בשנה, מגיעים אנשים כבר מהסביבה, לא רק אנשי העיר לשוק או הכפרים הקרובים, באים אנשים מרחוק גם בשנים שמה ונשארים כדי למכור או לקנות או לעשות עסקאות כאלה ואחרות. בואו נסתכל על הציור הזה. הציור הזה הוא על היריד השנתי בפריז. אז מי האיש במרכז ומה תפקידו? אנחנו רואים את זה כי אנחנו יודעים לקרוא. וכתוב שזה בחסות הבישוף. והבישוף הוא איש הכנסייה, איש כנסייה ששולט על מחוז, על שטח מאוד רחב. זאת אומרת, הוא נתן פה את חסותו ליריד של שישה שבועות. איזה מבנים אנחנו רואים, באיזה סחורות אנחנו רואים פה? אז שימו לב לכל הדוכנים האלה, דוכני מכירה, ואנחנו רואים שמוכרים כל מיני דברים, אנחנו לא יכולים לזהות בדיוק מה, אבל הנה מביאים פה עדר כדי למכור או לקנות. אנחנו רואים פה אנשים שבאים עם המקלות האלה, המקלות האלה, מקלות הליכה, מעידות על זה שהם הלכו דרך ארוכה, הם באו מרחוק כדי לקנות, למכור, לבצע איזושהי עסקה. יש לנו פה אנשים שיושבים ביחד ומבצעים איזושהי עסקה, ואנחנו רואים את העיר עם הקטנה הזאת. אז הנה דוגמה של מה שהתרחש מתוך מקור מהמאה ה-15. ויש לנו פה שאלה, האם הציור הזה הוא מקור ראשוני או משני? האם אני יכולה להסתמך עליו כמשהו שבאמת קרה, או מישהו שצייר בדיעבד? אז הוא מקור ראשוני, כי זה נכתב, זה מצויר במקרה הזה, בזמן אמת. אנשים תיארו את מה שהם רואים, ולכן אנחנו משתמשים בזה כמקור ראשוני, מקור שנכתב בזמן אמת על מה שמתרחש. אז הנה, יש לנו מקור ראשוני שמתאר את היריד. אבל ביריד לא רק באו ועשו, קנו ומכרו ועשו עסקאות כאלה ואחרות, לפעמים עסקאות לשנה הבאה. היריד שהתנהל במשך שישה שבועות היה גם מהם פסטיבל. גם חיי התרבות התנהלו בשישה שבועות האלה. זה היה, אלה היו ימי חג. הייתה פעילות בידור. היו טרובדורים, טרובדורים זה אותם אנשים ששרים כמו האיש הזה שאנחנו רואים אותו פה. לא פה, יש לנו פה את כל הטרובדורים. שמנגנים בכל מיני כלים מימי הביניים. היו פעלולנים. היו את הטרומבובות באיזשהו צד, באיזשהו מקום. היו מלא פעילויות שהתנהלו שם מסביב ליריד עצמו, לחלק המסחרי. וזה היה דבר מאוד מאוד חשוב, כי זה, אנשים חיכו לרגע הזה, ובאו במיוחד לפעמים רק בשביל הדברים האלה. אלה כמובן תמונות מירידים בימינו, שבאים לשחזר את מה שהיה בימי הביניים. אז מי הם אנשים שחיים בעיר? מי הם תושבי העיר בימי הביניים? מי חי שם? אז חיו קבוצות שונות של אנשים, אנחנו נאפיין אותם. מצד אחד היו העיקרים, ראינו את קרקזון קודם עם כל השדות מסביב. עדיין הפעילות הכלכלית המרכזית בכל עיר הייתה חקלאות, לא כמו בימינו, שאין חקלאות בערים. הפעילות המרכזית הייתה פעילות של חקלאות, ולכן עיקרים הגיעו, ולא סתם הגיעו. עיקרים הגיעו ולפעמים ברחו מהאחוזות השונות, ששם הם היו צמיתים, הם היו חסרי זכויות, והם ברחו אל העיר, וניסו לגור בעיר, כי שם הם יוכלו לקבל מעמד של אדם חופשי. איך? אם אתה נמצא שנה ביום בעיר, אתה מקבל מעמד של אדם חופשי, ואתה כבר לא צריך לחזור לאחוזה ולהיות צמית של אותו אדון בטירה. ולכן היו הרבה עיקרים שגרו שם. לא רק עיקרים היו, היו כמובן סוחרים ובעלי מלאכה כמו שראינו. הפעילות המרכזית שמתפתחת בעיר זה פעילות של מסחר. בעלי המלאכה שמוכרים את השירות שלהם, מה שהם יכולים לעשות. הסוחרים בעלי מלאכה ועיקרים הם האוכלוסייה העיקרית. אבל כמובן היו גם אנשי כנסייה, אנשי דת. אנשי דת שהגיעו כדי לקיים את הטקסים בכנסייה,
כדי ללמד בבתי הספר, אנחנו יודעים ולמדתם כבר, שעיקר החינוך היה במנזרים או בכנסיות, בצמוד לכנסיות. ולכן היו אנשי כנסייה. והקבוצה האחרונה, שמעניינת אותנו מאוד, הם היהודים. גם היהודים חיו בערים, ולמה הם הגיעו לשם? הם הגיעו על פי כתבי זכויות. אדון העיר, מה שנקרא ראש העיר בימינו, אדון העיר הרבה פעמים רצה להביא יהודים כדי להוסיף כוח אדם, כדי להוסיף אנשים שמשפרים את הכלכלה ושהם יכולים לעזור. נתנו כתב זכויות, כתב פריבילגיות, אנחנו רואים את זה פה, ליהודים, הזמין אותם להגיע. ואתם רואים שכתב הפריבילגיות האלה גם חתום, חותמת, כמו שהיה באותם ימים, להזמין את היהודים לבוא. אז הנה אנשים שיושבים בעיר, כולם ביחד, וליהודים עוד נדבר בהמשך בשיעור הבא. ואיך הסוחרים האלה התארגנו? הסוחרים התארגנו בכל מיני דרכים, וגם בעלי המלאכה. אחד הדרכים האלה קוראים לזה גילדות. גילדות הן אגודות מקצועיות של סוחרים או בעלי מלאכה שעסקו באותו תחום. זאת אומרת, כל מי שעוסק בתחום מסוים מתארגן ביחד בגילדה. כל הרתחים, גילדת הרתחים. כל הסנדלרים, גילדת הסנדלרים. בואו נסתכל על אנשים בתמונה הזאת. מה העיסוק שלהם? במה הם עוסקים? נכון, בצביעת בדים, אנחנו רואים. ותסתכלו באיזה כלים הם משתמשים. כלים מאוד בסיסיים, יש להם גיגית גדולה, במקלות שאיתם הם מערבבים, הם מקבלים בדים, והם צובעים אותם לכל מיני צבעים. כל מי שיש לנו פה בציור הזה, שהוא גם מקור ראשוני מהמאה ה-15, כל מי שפה עובד במקום לדעתכם, מה אתם חושבים? אז יש לנו פה שניים שכמובן עובדים. הוא יכול להיות שהוא מפקח עליהם, הוא המאסטור, הוא מלמד אותם אולי, אולי הוא שמפקח עליהם, אולי הוא בא לקנות, יש פה אנשים בחוץ שבאים לקנות. זאת אומרת, לא כל מי שנמצא פה עובד, ואנחנו לא יודעים בדיוק מה התפקידים, אבל יש לנו פה איזושהי פעילות מאוד מאוד משמעותית שמתבצעת. אז בואו נחזור ונסתכל על הגילדות. הגילדה אמרנו שזה ארגון מקצועי. למשל, ניקח את צביעת הבדים. גילדת צובי הבדים. זה מה שהם עושים. בכל גילדה היו כל צובי הבדים. היו אנשים שהם היו בדרגה של מאסטר. זאת אומרת, הם האומן. הוא זה שיודע את העבודה. ייתכן מאוד שזה האיש שמופיע פה, שמסתכל, והוא מכוון אותם. הוא האומן. יש את השוליות, אלה שלומדים את העבודה. כדי יום אחד להיות מאסטר ולהיות טוב בתחום הזה. ויש את הפועלים שמגיעים בעובדים, אוקיי? השוליה היא למדה, הוכנסה למקצוע בהדרכת האומן עד שהגיעה לרמת אומן. בלי זה לא יכול היה לעסוק בתחום. הגילדות גם עסקו בעניינים כלכליים של כל העובדים באותו תחום. מה זאת אומרת? הם למשל קבעו מחיר מקסימום ומחיר מינימום למוצר שלהם. בדים פה, בדים צבועים, יש להם מחיר מקסימום ומחיר מינימום. למה לא פחות מהמינימום? כדי לא ליצור תחרות שכל אחרים מפסידים. אם מישהו ימכור מאוד מאוד, במחיר מאוד מאוד נמוך, אז אחרים כולם יפסידו. אז הם קובעים מינימום ומקסימום כדי לשמור על כולם. הם גם עזרו אחד לשני. נגיד שסנדלר אחד היה חולה, סנדלרים אחרים עזרו לו כדי להשלים את העבודה. הם התחייבו לעזור לאלמנה אם הוא ימות, לאלמנה וליתומים אם יקרה לו משהו. זאת אומרת, הם היו ארגון גם חברתי וגם כלכלי. ולכל ארגון כזה, לכל גילדה כזאת, היה סמל. והנה יש לנו שני סמלים. הסמל הימני זה הסמל של גילדת הבנאים, והסמל השמאלי, הסמל של גילדת יצרני הצמר. וכיצד אנחנו יודעים את זה? איך יש להם את הציור שמבטא את הדבר שהם עושים? כמובן, אנחנו רואים שבגילדת הבנאים אנחנו רואים חומה שנבנית לאט לאט לבנה על לבנה, ובגילדת יצרני הצמר אנחנו רואים את מי שמספק לנו את הצמר, נכון? בואו נסתכל עכשיו על עוד שתי גילדות. בואו תנסו להסתכל על הסמלים האלה ולגלות של מי הגילדה הזאת, מי מחזיק בסמל הזה, מהי הגילדה בכל אחד מהמקרים האלה.
מצליחים לראות. אז הנה, זאת גילדת החייטים. גילדת החייטים, אנחנו רואים את המספריים בטא כפתור של גילדת החייטים. וכאן, גיליתם כבר? גילדת המסעדות ומרתפי היין. אנחנו רואים את כוס היין, אנחנו רואים את הענבים ואת עלי הגפן. ועוד פעם, כל גילדה גם בחרה לעצמה סמל. הם היו מאוד גאים מהשתייכות לגילדה. בטח מי שמגיע לדרגת אומן ומי ששוליה שלומד כדי להגיע לדרגת אומן, להיות חלק מהגילדה זה להיות חלק מאיזשהו ארגון חברתי, כלכלי, שעוזר ותומך. והנה גילדה מעניינת. הגילדה הזאת זה גילדת ציירים. אוקיי? אנחנו רואים אותם, הם ציירו את עצמם הציירים האלה, והנה הוא מחזיק פה בסמל, אנחנו לא כל כך רואים את הפרטים, אבל למה רציתי שנסתכל רגע על גילדת הציירים? הם קוראים לעצמם גילדת לוקאס הקדוש, כי הוא היה הפטרון מבחינתם, מבחינת הנוצרים של הציירים, והגילדה הזאת היה משהו מעניין, היא גם קיבלה נשים בתוכה. לא היו אז הרבה נשים בתוך הגילדות, אבל הנה, ג'ודית ליסטר היא ציירת שהצטרפה לגילדה, היא הייתה השנייה שהצטרפה לגילדה של הציירים, ואנחנו רואים אותה פה בדיוקן עצמי, זאת אומרת, היא ציירה את עצמה, שימו לב למה שיש לה מסביב לצוואר, לא בטוח שהיה מאוד נוח, אבל כך הם הלכו. אז ראינו שהיו חיי תרבות עשירים בירידים, ראינו את חיי הכלכלה עם השוק היריד והגילדות, אבל יש עוד משהו שקרה בעיר, העיר הפכה גם למרכז של השכלה. האוניברסיטאות הראשונות קמו בערים, אוקיי? אוניברסיטה בלטינית זה גם התאגדות, זאת אגודה של מורים ותלמידים. ולכן, עוד פעם, יש לנו מעין גילדה, אוניברסיטה. האוניברסיטה הראשונה קמה בבולוניה ב-1088, ואם נסתכל על הסמל של האוניברסיטה, נראה שמופיע פה 1088, שנה שקמה האוניברסיטה. באוניברסיטה הזאת כתוב פה Alma Mater Studiorum, שזה בלטינית, כי הם למדו בלטינית, וזה הם כל הלימודים או הם כל הידע. בעצם האוניברסיטה הראשונה קמה באותם ימים. ומה הם למדו וממתי? האוניברסיטאות התחילו ללמוד בגיל 14-15. תחשבו, עוד שנה אתם באוניברסיטה. זה מה שאתם צריכים לחשוב. הם למדו בלטינית, כי זו הייתה השפה שהתפתחה, ואת זה למדתם כבר באירופה אחרי פלישת השבטים. האוניברסיטאות התפתחו בדרך כלל ליד מנזרים, כי המנזרים היו בתי ספר. אז ליד מנזר קמה אוניברסיטה. והנה אנחנו רואים את הספרייה של אוניברסיטת בולוניה, ומה הם למדו? דקדוק, ספרות, רטוריקה, שזה איך לדבר, מוזיקה, גיאומטריה, אסטרונומיה, לא בדיוק מה שאנחנו לומדים היום, ואלה שהמשיכו, המשיכו ולמדו גם משפטים, רפואה ותיאולוגיה, שזה לימודי דת. ובואו נחזור לחיי היום-יום. יש לנו צייר, פיטר ברויגל, שצייר המון ציורים כאלה שיש הרבה הרבה אנשים. והנה עיר בימי הביניים, ב-1560 הוא צייר את זה, ומראים לנו משחקי ילדים. בואו תנסו לזהות כמה שיותר משחקים שאתם רואים פה בתוך הציור הזה. ובואו נתחיל. הנה, אתם רואים את הבחור הזה שמטפס? הוא פה. כאן הוא נמצא, הוא מטפס על הגדר. והנה יש לנו עוד מישהו נחמד. הנה אחד שעומד על הראש. אתם רואים אותו פה? הוא עומד על הראש. כן, מה הוציאיתם כבר? תסתכלו על החבורה הזאת, במה הם משחקים? הסתירו לה את העיניים, במושכים אחד לשני. הנה, מעין פרה עיוורת. מה הם עושות השתיים האלה פה? הם פשוט משחקות חמש אבנים. מאוד פשוט. וישנו פה חבורה מאוד גדולה במרכז, מה הם עושים? נכון, הם רוכבים אחד על השני באיזושהי מלחמה, ויש פה איזה ילד חמוד. הוא רוכב על סוסון שלו. בטח מצאתם עוד הרבה, אבל האחרון שאני אראה לכם, מה יש לנו פה? יש לנו פה בחור שהולך על קביים, ומישהי ממש ממש לא מרוצה מזה.
אז הנה, בואו תסתכלו שוב ותזהו עוד משחקים, ותוכלו לראות עוד מלא דברים, איך הם משחקים פה על החבית, ואיך הם משחקים פה ביניהם, ואיך הם מטפסים פה ורוכבים ומטפסים פה. ושימו לב, כל זה קורה בעיר בימי הביניים, עם הסמטאות הצרות, ליד הנהר, כל מה שראינו קודם. אז גם ילדים משחקים בימי הביניים, גם אם הילדות הייתה קצרה יותר, שמעתם קודם שמתחילים ללמוד בגיל 14. זוכרים איך התחלנו? אז מה הקשר? מה הקשר בין התמונות האלה למה שלמדנו? נכון, גם בימינו וגם אז הילדים אוהבים לשחק ושיחקו. המשחקים השתנו, חלק לא ממש, הנה הילד הזה משחק פה עם גלגל, אבל תמיד משחקים. הנה עוד עיר, ובואו נסתכל מה למדנו היום. למדנו היום על התפתחות הערים בימי הביניים, איך העיר בנויה. דיברנו על תנאי החיים בעיר, על הצפיפות, על הסמטאות, על החומה, על ההיגיינה. דיברנו על כלכלת העיר, על יום השוק, על היריד, על הגילדות, על אוכלוסיית העיר. הזכרנו מי הם אנשים שחיים בעיר. דיברנו על הגילדות באופן ספציפי וראינו כל מיני סמלים שלהם, ודיברנו על הקמת אוניברסיטה חיי התרבות, וכמובן על הילדים ואיך הם חיים. אז הנה מה שלמדנו, ואני מזמינה אתכם עכשיו לאיזושהי מטלה. תסרקו את הברקוד הזה, ואתם תוכלו להיכנס לפראג בימי הביניים, לשייט בה ולבצע שם פעילות מטעם הספרייה הלאומית, שתכניס אתכם לעולם של ימי הביניים בעיר פראג. ביי, ניפגש בשיעור הבא.